אנחנו שומעים פתאום רעש ורואים, אני רואה בזווית העין, מטוסים בגובה נמוך. ישבנו כולם, הסתכלנו מטוסים. זה שלנו, לא לראות, כן לראות. השוק היה גם מפני שהיינו בטוחים שאירוע כזה לא יכול לקרות מבלי שיהיו מטוסים של חיל האוויר. ים, הרי מזעזע, אתה רואה את האלונקות עם השמיכות. וואלה, אנחנו ילדים. הוא אמר לי, תקראי מהר לאימא. קראתי לאימא, והוא אמר, אני בג'וליס, תבואו מהר. ממש, זה ככה, זה פעם אחרונה ששמעתי אותו. אמא שלי פשוט הפסיקה לחיות מאותו רגע. אני יושנת עם זה. מביאים שניים, הרופא מסתכל שנייה, עושה לו כך, צ'יק מכסה, ואני התחלתי להשתולל. יושבים על הסיפור, הוא לוקח עם החלווה, זה עם אלוף, זה עם הפילחר. אני רואה אנשים עפים מהצריח. תביא אלונקה, פתח אלונקה, טיק, טק, טק. יודעים, מביאים, מה, שני שרופים? הציפורניים התקלפו להם. ותעלת סואץ, ואיזה יופי, וברווזים. ואני אומר לעצמי, וואו, לאן הגענו? ואנחנו שתים על המים קצת בהרגשה של זה לא יכול להיות. ופתאום אני רואה איזו גופה שצפה על המים. זה פחד שהוא מעבר לפחד. זה מין, אתה יודע שמפה לא תצא בחיים. הם רואים אותך, חלק מהם אפילו עשו שלום. הכל בוער, אתה רואה אנשים רצים, אתה רואה מכוניות, אתה רואה מסעיות דלק, אתה יורד, אתה פתאום מסעית פעולה ב... אלא עד שלא ירית, גם בעצימת עיניים אתה פוגע. הנחמש מלא פצועים ועושים פיפי במיוניות, כן איפה לעשות פיפי ובוכים וצועקים ומלא ברדק. אתה רואה אלפים של כדורים בתוך הנחמש, בתפנות של הנחמש הזה. הוא היה נראה כמו איזה נחמש מהגהר.